ההנהגה האלוקית היא הנהגה נסתרת. אדוני משמיים השקיף על בני אדם. לראות האש משכיל, דורש את אלוקים. השם מסתיר את פניו, ובוחן עם בני האדם רואים את יד השם, את הניסים במלחמה. اليهود هم اليهود اولئك هم الذين يجب ان يذبحوا ويجب ان يقتلوا אין נפגעים. שלא היו נפגעים בכלל. 10 רקטות, שטחים פתוחים. בשנת 2000 נורו לעבר ישראל כ-10,000 רקטות. קטיושות, פגזים, מרגמות, ייפול מצדך 1,000, ובבא מימיניך ואליך לא ייגש. גיסו את חיילי המילואים וגיסו את חיילי הסדיר, וכולם נמצאים בעוטף עזה, רק חושבים על חליל מה יכול לקרות בכניסה קרקעית. החמאס מאיים, מחכות לכם הפתעות רבות מאוד. מאות חיילים יהרגו בכניסה קרקעית. השטח עצמו היה רווי באויב, חפור במנהרות, תעלות תת-קרקעיות, בתים ממולכדים, RPG'ים, מרגמות, כדורים, אקדחים, פשוט עיר שלמה של אמל"ח וחומר נפץ. ערב הכניסה למבצע הצליחו לגייס ציציות, חיילים קיבלו על עצמם ציציות, חיילים מסתובבים עם כיפות של רב נחמן מברסלב, מרזיקים תיקון הכללי, תהילים, תפילות. רב הגדוד מתאר, תפילת ליל שבת מרכזית, במגרש הכדורגל. מי שלא היה באותה קבלת שבת, כאילו לא היה בקבלת שבת מימיו. כאשר כמעט כל חטיבת גולני, מפקדיה וחייליה, צועקים את הקדישים ואת מזמורי השבת, למלא המקום והזמן וצבע המדים שאני לובש, נדמה היה לי שאני נמצא בתפילת נעילה ביום הכיפורים. גדוד שלם של מאות לוחמים צועקים אחרי ברק הסמגד, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם. אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תרצו מפניהם, כי אדוני אלוהיכם הולך עמכם להילחם לכם אויביכם ויושיע אתכם. הנה עם חיילי צבא הגנה לישראל שלוחי עמך קרבים היום למלחמה על אויביהם. חזקנו ואמצנו, ריבה את יריבנו, לחם את לוחמנו, החזק מגן בצינה וקום העזרתה לנו שדנו למען חסדך. השם שנשארנו בחיים, זה מה שמרגישים,
אי אפשר להעביר את זה במילים. פתחתי על הילדה שמתרגשת לשחק איתה בבית, ויש לנו את האזעקה, אז פשוט שלפתי אותה מהכיסא. ורצנו, וביצענו בום, ואני יוצאת גם האוטו, כולו התנפץ, אני אומרת, איזה מזל. יש עוד מזל. התחלנו להתקדם לנו עד הרומא, המחלקת חוד של הפלוגה. הייתי עם אהרון קרוב, הוא היה ממם, אני הייתי הקשר שלו. היינו צריכים להשתלט על איזה בית דו-קומתי בפעתי מחנפת עם השאטי. התחלנו לעלות למעלה במדרגות, פנינו שמאלה לכיוון הדלת. היה מין פיצוץ ענק, אהרון עף לתוך הקיר. אני עפתי למטה מהמדרגות, למרחק של בערך 9 מטרים. בסופו של דבר כשהגעתי לבית חולים, הייתה כמה קביעות בפנים שעכשיו כבר לא רואים אותם. היה על הגב שלי תיק חבלה, זה היה מתפוצץ, לא היה נשאר אף אחד מהחוליה שלי. בנס, לא יודעים איך עד עכשיו, האש הייתה שם, לא פוצצה שום דבר. אהרון נפצע במצב יותר קשה, הוא הגיע לבית חולים במצב אנוש, הרופאים הפתוחים שהוא ימות, משום ספק שהוא לא ישרוד את הפגיעה הזאת. אהרון, אבל כמו שזה אהרון, החזיק חזק, שח שפתיים, עשו לו ניתוח שדה. היום אני יכול להגיד שהוא כבר עומד על הרגליים. סגן משנה אהרון קרוב נפצע קשה מאוד בעזה, כל כך קשה שסיכוייו לחיות הוגדרו קטנים. אבל חיים ניצחו, היום הוא שוחרר מבית החולים ועבר לשיקום. הנה כתבתה של לירון שמה. כשהגיע לבית החולים במצב אנוש, אף אחד לא האמין שבתוך 3 שבועות בלבד יגיע הרגע הזה. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, ושנזכה להגיד את זה עוד זמן קצר על כל ההתפתחויות האחרות. עברנו את המקום ובדיוק הגרד נפל. ברוך הוא, ברוך שמו, אנחנו מודים לבורא עולם ששמר עלינו והציל אותנו, ובעזרת השם שישמור על כל עם ישראל, על כל חיילינו. כשאשר הטיל פוגע בבניין שממש קרוב אליו, אפשר לראות את הרסיסים מאותו טיל שעפים לכיוונו, ולמרות הקרבה, משהו כמו 10-15 מטרים ממקום נפילת הטיל, האיש הזה אפילו לא נפצע, לא מוגדר כנפגע חרדה. תוך כדי שאנחנו יורדים מהאוטובוס, 20 שניות עברו, תפסנו את המחסה ואנחנו שומעים את הבומבה של הקסאם שנפל שם. כל בית הספר היה ממולכד, 140 לוחמי גבעתי מצאו בין כתליו מסתור. זה היה יכול להיגמר אחר. אנחנו נכנסנו לבית ספר, אחרי 4 שעות שאנחנו בבית ספר עצמו, ויוצאים החוצה מהבית ספר וגלים שכל הבית ספר ממולכד. כל פעם דוחים את זה בעוד ועוד ועוד, אנחנו רוצים פה להיכנס. הגשם והבוץ, אז הטנקים שלנו. פעם שאלו למה יש בוץ עכשיו, למה ירד גשם לפני כן, אז איך שעברנו את הגדר ההפרדה, החמאס הראה לנו כמה פצמרים, ממש כאילו הפצמרים נפלו לידינו ולא התפוצצו. כבוד הבוץ שהיה, ממש היה נס שם ששום פצמר לא התפוצץ. מעל 20 ומשהו כאלה נמצאים בחדר מדרגות שר, זורקים עליהם רימון לתוך חדר מדרגות שר, הם מצליחים להימלט, רימונים לא מתפוצצים, רימון אחד שהתפוצץ עשה רסיס לחייל ברגל. אם זה לא נס, אז מה נס? זה נס דבר ראשון, כי המחבלים היו שם חדים מאוד, כל מי שנכנס דרך הפתח חטף, גם כשחזרנו להם רימונים, הם זרקו את הרימונים חזרה עלינו, ובסופו של דבר אתה יוצא בריא ושלם. זורקו להם 10 רימונים, וחוצו רסיסים בידיים. חיילים שניצלו מאש, וזה נס, אין מילה אחרת להגדיר את זה. היו פה ניסים. יום אחרי שנכנסנו לבית התחילו לרסס את הבית, גרורות שלמים ונס אף אחד לא נכנס. פעם אחת נכנסנו לתוך הבית, באמצע הלילה יש מאזין שכל פעם מסתכל אם יש צלפים או משהו כזה, והוא מזהה ריח של עשן. תראה את הסמן שלי במקום, הסמן שלי התעורר, מסתכל למטה, רואה שממש כל הבית למטה עולה בעשן. כולם התעוררו תוך כמה דקות, המ"פ העיר את כולם, איך שאחרון החיילים יצא מהבית, באותו שנייה כל הבית התפוצץ. זה היה ממש נס גלוי שאפילו חילונים שם התחזקו, אחד הניסים הנגדים שהיו שם. זה רק ניסים גלויים, מה שקורה לנו, מה שקורה לכל עם ישראל. עיוור מי שלא רואה. בזמן שכוחות ההצלה סורקים את השטח, בבית הכנסת מתפללים. הגבאי שהגיע היום מוקדם מהרגיל, פתח את הדלתות והציל חיים. בין חיים למוות, עד כמה הטווח הזה קצר, הנה תמונות שמגיעות אלינו מאשקלון.
של האיש הזה שהולך לתומו בעיר, וממש מטרים ספורים מאחוריו פיצוץ גדול של רקטה מסוג גרד. האיש הזה לא נפגע. זה נס, פשוט נס, אין לך רעות. הם התפוללו, הניחו תפילין, ספרי זוהר בכיסים, והיו שם איתך בשמיים, וכנראה שדברים מצליחים. הרגשתי שקרה לי נס גלוי לעין, לא משנה מה, אני בן אדם עם אמונה. לא יודע, זה היה נס. רק השם משגיח. בזכות רק הקדוש ברוך הוא, והאמונה, האמונה של עם ישראל שהיא חזקה, בזכותה אנחנו שומעים. אנחנו לא מחליטים לנו את כל החיים, יש מישהו שלמעלה שמכוון לנו את הכל. וזה הניסיון שלנו. אז כנראה שיש לנו את הכוחות לעמוד בו, ואנחנו חזקים, ואנחנו נצח. ואילו פעילו מלא שירה קיים, הוא שונינו. אנחנו מספיקים להודות לפניך, השם אלוקינו ואלוקינו.